העניינים? בסדר גמור. תציגי לנו את עצמך? אני סתיו, בת 26, סטודנטית לתואר שני בפקולטה למדעי המחשב. ואני אתחיל. נחום, בן 37, נשוי למיטל, אבא למעיין. סטודנט שנה שנייה לקיימות וממשל פה בבינתחומי. בלי פתק קודם? אוקיי, אז אני שוני יורמן, בת 25, מהרצליה. אני לומדת פה בבינתחומי, שנה ג' בתקשורת, בהתמחות שיווקית פוליטית. טוב, אז אני אפרת, אני סטודנטית לתואר שני במדיניות ציבורית ושיווק פוליטי. אני בת 25 ואני מכפר סבא. שלום, אני איתן, בן 24, סטודנט שלישי למדעי המחשב. נתחיל? אני יהודה הלוי, בן 29, מהרצליה, סטודנט שנה שנייה למנהל עסקים יזמות. שאלה ראשונה, אז מה קרה לך? בגדול, קמתי בבוקר. פשוט קמתי בבוקר, לא שומעת כל כך טוב. מסתבר, וזה יכול לקרות לכל אחד, זה לא איזה משהו גנטי או הכל, פשוט קמתי בבוקר לא שומעת. לא בטוחים כל כך למה, הבנתי שזה יכול לקרות להרבה אנשים, לצעירים, למבוגרים והכל. וזה פשוט איזשהו וירוס או משהו כזה שמשפיע על העצבים, וגורם לך בעצם לאבד חלק מהשמיעה שלך. הייתי חייל, הרגתי אנשים, וזה לא עוזב אותי. מוגדר בהגדרה הקלינית כחי ומתמודד עם פוסט-טראומה. לפני 6 שנים ישבנו בדירה שלי, 3 חברים, ובחור שהיה ביחידת שלדג, שהיה לו נשק אישי, בעצם תכננו לצאת לבילוי חברתי, והוא לקח את האקדח, פרק אותו לכיוון המרפסת. אני ישבתי משמאלו, הוא ישב מימיני, והוא הוריד את האקדח, ומסתבר שהיה כדור בקנה. תוך כדי שהוא הוריד את האקדח בעצם, נפלט לו כדור פה, שחצה אותי, נכנס פה ויצא מפה. אז אני נולדתי בחודש השישי להיריון, וכתוצאה מהלידה המוקדמת לא הגיע לי חמצן למוח, ובעקבות זה יש לי נכות שנקראת CP, שיתוק מוחין. זאת נכות שהיא מאוד מאוד נפוצה. בעצם הנכות שלי היא רק בפן הפיזי. מה זה אומר? זה אומר שיד ימין אין לי תנועה כזאת, ולפעמים אני קצת צולעת. אני לא חושבת שזה קרה לי, זה פשוט אני, מלידה נולדתי עם שיתוק מוחין, ואני ואחותי נולדנו מאוד מאוד קטנות, במשקל ממש זעום, במשקל של קופסת קוטג', וזה מה שגרם אחר כך לחוסר הגעת חמצן למוח. התאים שלי במוח לא תפקדו, והיה צריך או לשים אותי במכונה שתחיה אותי בעצם, או שיהיה לי את השיתוק מוחין. אז מן הסתם בחרו שאני אחיה. אני נולדתי עם מחלה גנטית בשם HME. היא מחלת עצמות, מה שגורמת לי לעודף סחוס שמתבטא בבלוטות בהרבה חלקים בגוף. זה כן משפיע על כך שאני קצת יותר נמוך מאנשים, קשה לי קצת לרוץ, קשה לי קצת לכתוב, בנוסף לעוד כמה דברים. בעיקר מתמודד עם זה. יש לזה כמה השלכות, אבל חוץ מהדברים האלה, פיזית זה לא כזה משנה. איך החלטתי ללכת ללימודים אקדמיים במרכז הבינתחומי? אחרי שנים של טיפול והתקדמות, חזרה לחיים, חיפשתי את המקום שלדעתי יהיה הכי מתאים בשבילי ובעולמות תוכן שרציתי. בדקתי את כל המקומות בארץ וגם בחו"ל, גם בזכות מרכז הנגישות פה וגם בגלל המקום והמלצות מאנשים שכבר למדו פה. הגעתי
המציאות עולה על כל דמיון, האנשים במרכז הנגישות מופלאות. לימודים אקדמיים זה משהו טריוויאלי בשבילי. מכיתה א' עד ח' הייתי בבית ספר לחינוך מיוחד. לא למדו שם לבגרויות ולא עשו שם, יש שם עכשיו בגרויות אבל לא בגרות מלאה. ואז ההורים שלי ועוד אנשי מקצוע החליטו להעביר אותי, איך אומרים, בדקה ה-90 לתיכון רגיל בהרצליה. ואז הצלחתי לעשות בגרות מלאה, ומשם הבנתי שאני רוצה ללכת לעשות לימודים אקדמיים ולעשות תואר. וחשבתי שגם ההורים שלי דחפו לזה, וגם הבנתי שאני יכולה. קיבלתי המלצות מהמון חברים ומשפחה שהמרכז הבינתחומי זה בדיוק בשבילך, אם זה מבחינת הנטוורקינג, אם זה מבחינת האנשים, אם מבחינת העשייה. וגם התואר של המנהל עסקים יזמות מאוד דיבר אליי, כי בכל מקום אחר לא הייתי הולך ללמוד מנהל עסקים סתם. האם המוגבלויות שלך מוסיפות לך קשיים כסטודנט? ועוד איך? היא מוסיפה קשיים גם בפן הפיזי וגם בפן האקדמי. כן, אני חושב שכן, בעיקר בעניין החברתי. אבל שוב, מקום מיוחד ואנשים מיוחדים, ואחלה חבר'ה יש פה. זה ברור שזה עושה את זה טיפה יותר קשה, טיפה לפעמים גם הרבה, תלוי בסיטואציה, אבל לומדים איך להסתדר עם זה, וכן, זה שואב הרבה אנרגיות של לשבת ולהקשיב ולנסות להתרכז, לראות מה המרצה אומר ואיך הוא מוציא את זה, כאילו איך הוא מדבר, אני צריכה לפעמים לקרוא גם שפתיים אם אני לא שומעת. אז זה יכול להיות קצת מתיש לעקוב כל הזמן אחרי מה שקורה, אז יש את הקשיים האלה. אתה מרגיש לפעמים שמסתכלים עליך אחרת או שונה? היום כבר לא, פחות. אני לא יכולה להכחיש איזה שלא מסתכלים עליי ברחוב ולא מבינים מה זה הדבר הזה, או מה זה הכיסא שיש לי, או מה זה הקלנועית. כן מסתכלים עליי. במיוחד ילדים קטנים שלא נתקלו בזה ולא מבינים מה זה הדבר הזה. הרבה מאוד פעמים, יכול להיות שזה בראש שלי, אבל לא רק. אני מרגישה שמסתכלים עליי שונה. אני גם רואה את זה, זה לא... כל בן אדם עם מוגבלות רואה שמסתכלים עליו שונה, רואה שפתאום העין זולגת לכיוון היד, או... אתה רואה את זה, אתה גם רואה את ההתלחששויות. כשהתחלתי רק את התואר, אז פתאום נשמע קבוצת אנשים מה יש לה, ואז אחר כך כמובן לבוא ולהסביר, אבל כן, הרבה מאוד פעמים אתה מרגיש שמסתכלים עליך שונה. כשהגעתי לפה, זאת אומרת, אם לא הייתי מדבר על זה, כנראה שלא הייתם יודעים מה שעברתי, ונראה לי ש80% מהתלמידים בכיתה שלי, בתואר שלי, לא יודעים בכלל על הסיפור שעברתי. זאת אומרת שאם אני לא יבוא ויספר, אז לא ידעו, או אם אני אהיה בים, אז ישאלו אותי, יש לי צלקת בבטן. אז מי שכאילו רואה, אז שואל, אבל אין שום בן אדם שבעצם רואה את המוגבלות שלי, ככה שאני בסדר גמור. מה אתה חושב על אנשים שחונים בחניית נכים ללא תו נכה? האמת שיש לי, אני מכיר מישהו כזה, ואני כל פעם רב איתו על זה, כי גם אני יכול להוציא תו נכה, אבל אני לא מוציא. אני חושבת שזה לא לעניין, שלא מתנהגים ככה. בתור אחד שחונה רק עם התעודת נכה ולא תו נכה, אני כועס על כל מי שחונה בלי התעודה, אבל זה קריטי. בשבילי זה יכול להיות ההבדל אם אני אוכל ללמוד או לא. אם יהיה לי חניה זמינה ונגישה, שאני לא אצטרך לנסוע, לעשות סיבובים, לחפש, לדעת שאין את הלחץ אפילו של אם יהיה או לא יהיה, זה מאוד, מאוד משמעותי. השאלה ששואלים אותי הכי הרבה זה, נו, אתה יכול לחנות בכל מקום, למה חנית כל כך רחוק? אז עכשיו קשה לי ללכת, אני באמת צריך לבוא, לעשות יותר מאמץ, לסחוב דברים, שקיות או דברים כבדים. בשבילי זה לא עניין של בליחה, זה עניין של הרבה מאוד השקעה. למרות זאת, אין לי תו נכה. וואי, זה נושא רגיש. שאני
רואה רכב שחונה בחניית נכים והוא ללא תו נכה, זה מעצבן ממש, במיוחד שנגיד אם יש לו תו נכה והנכה לא ברכב, זה גם מעצבן, כי אין הרבה חניית נכים ויש תחנות נכים האלה, לא סתם. האם אפשר להתרגל לזה או להשלים עם זה? כן, עשיתי את זה. זה מצב שאין לי, כאילו, אני לא אשמה בו, אין לי מה לעשות איתו יותר מדי. למדתי עם הזמן להתרגל לזה, עדיין לפעמים זה קצת קשה. קצת מעייף לפעמים, במיוחד בהרצאות, שלא תמיד קולטים מה כל כך הולך. אבל כן, לגמרי אפשר להתרגל לזה ולקבל את זה הכי בכיף, כי גם יש לזה יתרונות. אז אני אחרי 25 שנה חושבת שאי אפשר להתרגל לזה. זה תופס אותי במלא מצבים בחיים, בין אם זה בלימודים, עם חברים, בזוגיות, בכל דבר. להשלים עם זה, כן אפשר להשלים עם זה. אני עדיין מרגישה שלא השלמתי עם זה ב100%, שאני עוד בתהליך. להתרגל אפשר, להשלים כן ולא, כי תמיד אפשר להיטיב עם המצב שלנו, אז לא צריך להשלים עם המצב הקיים, מבחינת סבל או כאב או כעס או כל תחושה אחרת או תגובה אחרת. צריך לעבוד קשה ולהשלים עם זה שזה קיים, אבל לא להתרגל ולייצר תנועה. אז הרופא אמר לי את הדבר הבא: אם תתאמן יותר מכל בן אדם אחר, תרוץ יותר, תעשה יותר פעילות, אז תהיה כמו אנשים אחרים. אני מחליט דווקא להתמודד עם זה בצורה אחרת. אני עדיין, יש לי הרבה מאוד קשיים עם זה עניין חברתי, שזה עניין של לדבר עם אנשים. בנוסף לעניינים הפיזיים שיש לי, יש לי קצת בעיה במקרים חברתיים. יש לי קצת לחץ, פחדים. אחד נובע מהשני, אבל בעיקר אני מנסה לבוא ולומר לעצמי עניין יותר פסיכולוגי ולהיות מוקף באנשים שיותר מקבלים את זה שלפעמים הם צריכים לחכות לי, את זה שלפעמים הם צריכים לבוא ולהקשיב ולהיות שם יותר ולנסות להבין אותי יותר, וזה שאני לא בדיוק כמו כולם, אם זה בעניין הפיזי, של כל הזמן שרצים צריך לבוא ולהמתין איזה דקה, או בעניין היותר חברתי, שזה לבוא ולהקשיב לי גם עוד איזה דקה. המשפחה שלי וכל החינוך שלי מהבית והחברים תמיד התייחסו אליי כבן אדם כמו כולם. אז מה אם יש לי הליכון, אז מה אם קשה לי פיזית, וככה גדלתי. ואני שמחה שאני ככה כמו שאני, כי אני לא מכירה את עצמי בלי המגבלה ובלי הליכון. אני חושבת שאם הייתי בלי הליכון ובלי המגבלה, הייתי בן אדם אחר לגמרי. ממשיכים? כן. אוקיי. מה החלום שלך? בילדות הייתי מסתכל על הרבה דברים שהם סוג של חומריים, ואחרי זה אתה יושב חודשיים בבית חולים באופן הכי סיעודי שיש. אז בעצם באמת החלום שלי הוא לא גדול, הוא בעצם שיהיה לי משפחה בריאה, ילדים טובים, שאני אהיה בריא. האמת היא, אני מתקרב לשם מאוד בצעדים מאוד קרובים. החלום שלי זה לסיים את התואר בצורה מוצלחת. אני תמיד חששתי מלבוא, להגיע לסביבה אקדמית, מקום מאוד קשה. והחלום שלי היה לבוא ולהראות לעצמי שעל הקושי הכי גדול שלי, והפחד הכי גדול שלי של לבוא ולסיים את העניין של הלימודים, ולהגיע למקום שאני יכול לבוא וליצור, לעבוד. המוגבלות שלי לא תפריע לי להגשים את החלומות שלי ולהגשים את עצמי.
וגם בלי שום קשר, אני חושבת שכשאנשים נמצאים עם מוגבלות הרבה זמן, הם לומדים, לא יודעת אם להתאים את החלומות שלהם, אבל איכשהו החלומות שלהם כזה מסתגלים ובאים בקנה אחד בדרך כלל עם המוגבלות שלהם. אז לי אישית זה ממש לא מפריע. להיות רגוע, ליותר מ5 דקות, בלי לצפות לאלימות קיצונית. וואי, החלום שלי משתנה. פעם שהייתי קטנה יותר, החלום שלי היה ללכת לבד, כאילו בלי הליכון ובלי איזשהו עזר. באמת חשבתי שאני רוצה להיות כמו כולם. אני אומרת את זה במרכאות כי היום אני מרגישה שאני לגמרי כמו כולם. ומהילדות שלי, כמו שאמרתי קודם, ההורים שלי נתנו לי הרגשה שאני כמו כולם. החלום שלי זה לשנות את החברה למקום מכיל ומקבל. לא משנה אם יש לך מוגבלות, אין לך מוגבלות. אם אתה יהודי, ערבי או מהקהילה, אני חושבת שצריך לקבל את כולם, ואני גם פועלת היום בהרבה בתים בשביל לעשות את זה. אני יודעת שזה נשמע קלישאה, אבל זה באמת חלום שלי, שנחיה במקום יותר מקבל וטוב. ואני עושה 2 תארים שהם בעצם קשורים למגזר הציבורי. אז החלום שלי והוא חלום מאוד מובהק וברור וגם שאפתני, להיות השרה לשוויון חברתי, מהסיבה הפשוטה שאני בעלת מוגבלות, וכל הרצון שלי זה לייצר חיים טובים יותר לאנשים בעלי מוגבלויות, לייצר כמובן שוויון בכל מה שקשור לאוכלוסייה הזו, וזה החלום הכי גדול שלי, ואני בתקווה גם להגשים אותו. יש עוד משהו שאתם רוצות לשאול? אני מודה לכם מאוד. אני חן ליסטר, אני ראש מדור שוויון חברתי באגודת הסטודנטים במרכז הבינתחומי, והיה לי מאוד מאוד חשוב להרים את הפרויקט הזה במטרה להעלות את המודעות לסטודנטים בעלי מוגבלויות, גם במרכז הבינתחומי וגם באקדמיה. תודה רבה לכל מי שלקח חלק בפרויקט הכל כך חשוב הזה.